מה ענה מורן הרב שטיימן לשאלה, מה ללמוד אם מתחזקים? הגמורה שלנו, שבס דף קל"א אומרת, מכשירי מצווה. שאלו פעם את הרב שטיימן, אמרו לו, אברכים, יש הרבה אברכים שמסתפקים בשאלה הזאת, הם בקשר עם מתחזקים, שמתקרבים לדעת, ברוך השם, מה ללמוד איתם, גמורה או הלוכה? מצד אחד הגמורה תיתן להם גשמה כי יתקרבו יותר, מצד שני חייבים לדעת הלוכה. ענה להם הרב שטיימן, מה יותר חשוב, מצווה או מכשירי מצווה? אם לומדים איתו גמורה וזה יגרום שעוד תקופה, כמה חודשים, מי יודע כמה שנים, הוא יתחיל לשמור, זה מכשיר המצווה, אבל ללמוד לא להלכות שבס, שלא יחלל שבס, זה מצווה עצמה. הוא הביא להם את הרבי נוסייני שאומר שאומר בערוץ שבלי ללמוד הלכות שבת, כל שבת השם מרחם מחיילים שבת. הוא הוסיף ואמר להם, חז"ל גזרו לא לתקוע בשופר בשבת, שמא איזה יהודי שלא יודע לתקוע, ילך לרב שלמד אותו ויעבור על טילטול. אמר להם מורן הרב שמע, תראו מה זה חזל, ביטלו, מצוות עשר של תקיע שויפור, במשך אלפי שנים, אולי יהיה איזה יהודי אחד שיעבור על טילטול. ובכלל, הוא הביא להם את הגמור שבן עזה אומר, שמעלך קוהים אדומי. והתועספוס שואלים ואומרים ש... הרי אם, אז מתי הוא יעבור על איסור? אז למה לפי ביטלו? למה לפי זה ביטלו? רק אם הוא קופץ. אז שאל רבי קיוויגר, זה כל החשש, בגלל זה ביטלו בשביל שאחד שיקפוץ? אז הוא בא לפעם לנכד שלו, רבי קליאגר, בא לאדמו"ר תורס אמס. שכשהוא התקרב לחסידות, אז הוא הלך לראות מה קורה איתו, אז הוא שאל אותו את השאלה הזאתי. אז הוא אמר לו, סבא, יהודי מחכה כל הלילה לתקוע בשפר, מחכה כל הלילה, ליטול ארבו מינים. הוא רואה שחסר לו איזה משהו בלוח, או שהוא לא יודע, הוא לא יקפוץ לרב לשאול אותו. <חוק> ואיגר נהנה מהתשובה מה הזאתי, כך גם אמר להם הרב שטיימן. זה העניין פה, ללמוד את המצווה ולא את המכשיר עם מצווה.